תיגמר הסוללה והם לא התחילו. Я тоже заговорил, то сам приезжал. Я думал, что он не будет до конца. Я думал, он до конца будет копать. וואו, תראה את האוטו. יאללה, ביי. אני אתן בקשה. מזמן הייתי עושה. לי יש לשאול את זה. יוסי, אתה מתקרב או מה? מפוצץ המשקל. פיצוץ אחד, זה אחד. זה שגמה. לא רגע. הוא לא נפל. זה העבודה של פעם, לא כמו של היום. נראה לי טעו בחישובים. רגע, זה אחד, מבוקר, עוד אחד. צריך עוד 2? 3 לפחות, כי הוא מוריד את הרגליים. כזה פיצוץ בשביל להוריד רגליים. מה, זה רק לדעת לפעמים? מה זה בפיגוע? תחשוב מה זה פיגוע באמת, אני אומר